בוקר טוב, אני שירית בבית חולים בלינסון, והעבודה שבעצם אני מציגה היום זו עבודה שבאה לבדוק האם קיים איזשהו קשר בין מיקום הפרולאפס לבין התקדמות של מדדים אקוקרדיוגרפיים או התקדמות ה-MR. אז מטרל ואלף פרולאפס הוא הגורם הנפוץ ביותר לדלף מיטרלי שדורש תיקון כירורגי. למה זה לא עובר? לא עובר לי המצג. ההבדלים המורפולוגיים שקיימים בצניחה של עלי המסתם המיטרלי, הקדמי לעומת האחורי או בייליף לפרולאפס עם וללא פלייל יכולים להיות מנבים לתוצאה הקלינית. ההשפעה של ההבדלים המורפולוגיים על מהלך המחלה עדיין נותר בספק, כלומר, אנחנו עדיין לא יודעים אם לצניחה של עלי קדמי או אחורי או שני העלים יש יותר סיבוכים קליניים, יש פרוגנוזה שהיא שונה, גרועה יותר, או החמרה גדולה יותר במדדים האקוקרדיוגרפיים. המטרה של המחקר שלנו הייתה לבדוק האם הפיזור או השכיחות של המעורבות של העלים השונים, של המסתם המיטרלי ב-MVP או בפלייל, האם צניחה של עלים, של חלקים של עלים שונים של המסתם ינבו את חומרת ההתקדמות של הדלף המיטרלי או את חומרת ההתקדמות של הפרמטרים האקוקרדיוגרפיים כגון מדדי תפקוד חדר שמאל, גודל חדר שמאל, גודל העלייה וליתר לחץ רעתי. המחקר שלנו היה מחקר חד מרכזי רטרוספקטיבי שכלל את כל בדיקות האקו של חולי ה-MVP שבוצעו במעבדת האקו בבלינסון בין השנים 96 ל-2016. העבודה כללה 299 חולים עם mitral valve prolapse, anterior, posterior ו-by leaflet, עם ו-bly flail, ולפחות moderate MR באקו הראשון שבוצע. לכל חולה היו חייבות להיות לפחות שתי בדיקות, כאשר פרק הזמן ביניהם היה צריך להיות לפחות 4 שנים, והבדיקות שבחרנו היו הבדיקה הראשונה והבדיקה האחרונה או הבדיקה האחרונה שהייתה לפני הניתוח. חילקנו את החולים לשלוש קבוצות לפי המיקום האנטומי, קבוצה ראשונה של קבוצה של צניחה של העלה הקדמי, הקבוצה השנייה הייתה של צניחה של העלה האחורי וקבוצה שלישית עם צניחה של שני העלים. ובעצם השווינו את הפרמטרים האקו-קרדיוגרפיים בין האקו הראשון לבין האקו השני שבחרנו, כשהמטרה הייתה להשוות בין הפרמטרים האקו-קרדיוגרפיים בכל אחת מהקבוצות. הפרמטרים באקו שבדקנו היו ה-TR grade ו-gradient, ה-left atrial area, ה-left ventricular end diastolic vent systolic volume וה-fractional shortening. הגיל הממוצע של החולים שלנו היה 61 שנים, רוב החולים שלנו היו גברים, הגיל המין פולו-אפ אחרי החולים האלה היה 8 שנים, וכשבדקנו, הדבר הראשון שבדקנו היה האם יש קשר בין, מה בעצם השינוי מה החלוקה המורפולוגית, הפרוולנס שבכל אחת מהקבוצות, ובעצם מצאנו שבאקו השני הפרוולנס של בי-ליפלט מייטרל ולף פרולאפס היה 29%, של אנטריור מייטרל ולף פרולאפס היה 14% ושל פוסטריור 57%, כאשר ההתקדמות לבי-ליפלט מייטרל פרולאפס מהקבוצה של האנטריור מייטרל ולף פרולאפס הייתה ב-16% מהחולים, ו-5% מהחולים עם פוסטריור מייטרל ולף פרולאפס התקדמו לבי-ליפלט מייטרל ולף פרולאפס. כשבדקנו בעצם את ההשפעה של המיקום, האם קיימת איזושהי השפעה של מיקום הצניחה על התקדמות קצב והתקדמות או על התקדמות ה-MR, ראינו בעצם שבכ-54% מהחולים הייתה החמרה במידת הדלף, שלא היה שוני שהיה משמעותי סטטיסטי בין הקבוצות. 51% מהחולים עם anterior mitral valve prolapse החמירו לסביר MR, 58% מהחולים מהקבוצה של הפוסטריור מייטרל ולף פרולאפס החמירו לסביר MR, ו-52% מהחולים עם בי-ליפלט מייטרל ולף פרולאפס החמירו לסביר MR. כשבדקנו את הפרמטרים האקו-קרדיוגרפיים, בעצם ראינו שמימדי חדר שמאל, ה-LVN דיאסטוליק ואנטיסטוליק דיאמטר, העלייה השמאלית, ה-TR grade וה-TR gradient, כולם עלו במשך שנות המעקב בכל אחת מהקבוצות, אבל לא היה איזשהו שוני סטטיסטי, שוני שהיה משמעותי סטטיסטי בין כל אחת מהקבוצות. לעומת זאת, כשהסתכלנו על ה-fractional shortening,
ראינו שהפרקשנל שורטנינג ירד באופן משמעותי ומובהק סטטיסטי בקבוצה של הפוסטריור מיטרל ואלב פרולאפס. אז מה המסקנות בעצם שהסקנו מהעבודה הזאת? אז ראשית, בקבוצת החולים הנאלים מיטרל ואלב פרולאפס אוף לייל, מיקום הצמיחה לא השפיע על מידת ההתקדמות של הדלף המיטרלי. מימדי חדר שמאל ועלייה שמאל, ה-TR grade וה-gradient עלו במשך הזמן, אבל לא היה הבדל משמעותי סטטיסטית בעלייה בין כל אחת מהקבוצות של הפרולאפס. והממצאים שמצאנו לגבי ההחמרה המשמעותית יותר בפרקשנל שורטנינג בחולים עם פוסטריור מיטרל ואלב פרולאפס, בהחלט דורשת מחקרים נוספים, מאחר והיא יכולה להשפיע גם על הטיימינג של הניתוח וגם על הפרוגנוזה הקלינית של החולים האלה. רק של הרשורטים זה מדד אין מאוד אקו, מדד שאני חושב עליו, אז הוא די מכוון לאותו אזור של הפוסטריור ליפר. אתה מושפע מאוד כנראה, אתה מסתכל על הקביל, מדד זה מכוון. אני שואל את עצמי, אתה לוקח מדד שהוא מדד אחד, פתוי, אבל מה זה בעצם אומר? האם זה אומר איזשהו שינוי אנטומי לוקלי באזור של הפוסטריור ליפלט שגורם לשינוי הזה במדידה, או שזה משהו שהוא פתוי אמיתי של איזשהו דקוי? זאת השאלה. באמת שאלה, אני מסכימה איתך שאולי כדאי יהיה לקחת בכלל את ה-LV function. פשוט אין לנו נתונים של כימות של ה-LV function כדי לראות האם באמת המדד של תפקוד החדר המדויק יותר הוא ה-LV function ולא ה-fractional short. הדברים המאוד דרמטיים פה זה שאנשים שינויים לאורך זמן, שינויים לא טובים חלקם. נכון. זה אומר משהו על תוצאות ארוכות דבר של החלפה בסוף של תיקון. האם באמת התוצאות בתיקון והחלפה יהיו קצת שיפורים עוד בהחלפות של מסטגנים, אז מי יודע מה, אולי נגיע לשלב שבו כל ההבדל ביניהם לא יהיה מי יודע מה. אני שואל את עצמי. אני לא צופה. אבל אני חושב כי אני לא חמק על המעמד. אומר קליניקה להמנות שאתה כבר הציעו אותך לא רגע. בסדר, תמיד צריך לשאול שאלות שאתה מסתם רגע. כן, עולה. שרק אתם לא שמעתם את הפרעים והפולאפס. נכון. ואני רוצה להגיד שהשירות של פרעים זה פרסים ריפליטי כל כך גדולה, מה שמעתם את זה. ומעבר הסתכלות של הערכת אמר, הערכת אמר כמובן, עומדת ‫הוא היה יותר משהו פולאפס, ‫הוא אותו סגמנט שמוספים ‫המדדים שהם לא עדיין ‫ואני שואל את עצמי, ‫האם זה לא היה יכול להיות ‫גובל להתקדם לעובדה שאתם ‫הראיתם ילידה או עובדה ‫של חדר השמאלי, ‫יותר פוסטריורים, ‫והיה אולי, אני בטוח ‫שיש לכם את הדאטה, ‫את הנחמד להפריד בין החולים של פליי, ‫שהיא אולי נוכלה קצת שונה ‫כמו של החולים שהם דרכות שלוש פולאפס. אנחנו נעשה את זה, חשבנו על זה, דיברנו על זה כשכתבנו את האבסטרקט, שצריך בהחלט יהיה להפריד בין הקבוצות האלה. שאלה טובה מאוד. אני לא הרגשתי נוח, אני לא הרגשתי נוח, כי אנחנו לא עשינו את המידה בזמן הזאת, ולכן החלטנו לא להכניס את זה, זה אומר שבדרור הכל או לקחת רק כי זו הסיבה שאנחנו נשארים את זה ככה יותר ויותר לפתן שלנו. לא, אז. Given possibility is that posterior bone is often by the last deficiency or is violating the farthest and when you look at the mobility of in the violating the farthest, you have the excessive place or motion of that posterior wall that's exaggerated. It might be that your fractional shortening is preserving your bilateral, far those of your bilateral isolated.
Yeah, that's interesting. Mind you. Thank you.